אנחנו כאן, אבל כל מי שהחברה לא הייתה אמיצה מספיק להסתכל לה בעיניים ולומר לה סליחה, סליחה שנטשנו אותך, סליחה שלא היינו שם בשבילך, סליחה שלא שמענו את הצעקה שלך, גם אם היא הייתה דוממת, סליחה שהותרנו אותך בבדידות איומה. אני מוצאת את עצמי 36 פעמים בחיי משתתפת באירוע הזה, צריך לחשוב על משהו חדש. אני לא רוצה לצעוד עוד 36 שנה. שבוצע בנו. יום יבוא ולא ישאלו אותנו מה לבשת. יום יבוא ויהיה טעם ללכת למשטרה. 500 נשים נרצחו ב-15 שנה האחרונות בגלל היותם נשים. הייתה זה ישיבת ממשלה, היה זה קבינט, היה לכבוד זה תקציב לביטחון, לחינוך. גבר, תקשיב, כוחנו זה לא מגניב. גבר, תקשיב, כוחנו זה לא מגניב. גבר, תשאל, זה לא קשה בכלל. גבר, תשאל, זה לא קשה בכלל. גברים אלימים הם לא תופעת טבע בלתי נשלטת. הם אנשים רגילים, בדיוק כמוני. כל עוד אנחנו ממשיכים להשתמש בכוחניות בשביל להפגין את הגבריות שלנו, כל עוד אנחנו סלחנים כלפי גברים אלימים, כל עוד אנחנו רואים בנשים פרס שצריך להתחרות עליו מול גברים אחרים, כל עוד אנחנו לא מקשיבים לנשים, אנחנו ממשיכים לתת לגיטימציה לאלימות כלפיהן. התגובות לטראומה מוכרות לכולנו, הרי אנחנו עם בפוסט-טראומה. הכחשה, הפנמה, השלכה, נסיגה, פיצול, שליטה, מכירים את זה מאיפשהו? שליטה באחרים, להכפיף את הסביבה לרצונותיו של הפרט, של הפרט, רציונליזציה, אינטלקטואליזציה, אבל קיימת חברים גם הסובלימציה, מנגנון הגנה חיובי, המעיד על התמודדות בריאה, ספורט, אומנות, פעילות חברתית, התנדבותית. סובלימציה יכולה להתרחש רק אחרי שסיימנו עם הדחקה, עם הכחשה, נסיגה, כוחניות, שליטה. די לקשר השתיקה. כולנו קורבנות של התנהגות שהגיע זמנה לעבור מעולם. תודה.